זאת אפרת, אשתי המקסימה ואימא נהדרת לתשעת ילדינו. היא בתחום העיצוב כבר למעלה מ-15 שנה. היא פשוט אוהבת לעצב הכל, מעיצוב בתים והום סטיילינג לעיצוב חללים ועיצוב אירועים. אבל מעל הכל, כאהבה גדולה שלה זה עיצוב שולחן לכבוד שבת וחג. זהו בעלי היקר גדליה, מי שנותן לי את הגב לעשות את מה שאני אוהבת. שותף אמיתי. הוא רב קהילה ועוסק בייעוץ זוגי ואימון אישי. אבל מעל הכל, הוא אוהב לנהל את שולחן השבת והחג. הפרשה שלנו, פרשת ראה, מדברת על סימני הקשרות בבעלי החיים. אפרת, מבין כל בעלי החיים שיש, איזה בעל חי מצטייר בעינייך כבעל חי הכי לא כשר? חזיר מצטייר כבעל חי הכי לא כשר שיש, גם בעיני אנשים שלא שומרים כשרות. זה מעניין שבחרת דווקא בחזיר. כידוע, ישנם שני סימני כשרות כדי להגדיר בעל חי כשר. אחד חיצוני, שהוא מפריס פרסה, והשני, פנימי, לעלות גרה. רוב בעלי החיים, או שהם גם כן מפריסי פרסה ומעלים גירה, או שאין להם לא את זה ולא את זה. יש ארבעה יוצאי דופן שיש להם רק סימן אחד. הגמל, הארנבת, השפן והחזיר. אז הנה, החזיר הוא בעצם חיה חצי כשרה. אז למה הוא נתפס כאב טיפוס של הבעל חיים הכי לא כשר שיש? אני חושב שזה בגלל שהחזיר הוא רק מפריס פרסה. זה החיה היחידה שרק מפריסה פרסה ואינה מעלה גרירה. וזה אפשר לראות את החזיר כאילו שוכב על הגב וצועק לנו, תראו, תראו את הפרסות, אני כשר. ובעצם בפנים הוא לא כשר כי הוא לא מעלה גרירה. אז אתה אומר שיש פה איזושהי צביעות מסוימת עם ההתנהלות שלו? בדיוק. יש פה תחושה שהחזיר משחק משחקים. הוא מעטל בנו, וזה משהו שמרגיז אותנו, ולכן אנחנו לא אוהבים את החזיר. ובעצם החזיר רוצה להראות לנו משהו חיצוני שאינו נכון פנימית. ואנחנו צריכים ללמוד מזה, שאנחנו צריכים לשדר חיצונית מה שיש לנו באמת בפנימיות. גם בחינוך הילדים וגם כאשר אנחנו רוצים לפתח קשר זוגי. אני גדלתי על חינוך יקי, אז אני מאוד מתחברת לדברים האלו. אני גם רואה את זה בתחום העיצוב, שהרבה פעמים יש לנו איזשהו ייעוד מסוים שמייעדים אותו, אבל בפנימיות אפשר להפוך אותו למשהו אחר. אני מצליח להבין שמבחינת בעלי חיים יש פנימיות, יש חיצוניות, אבל כלי הוא כלי, או שהוא צלחת או שהוא לא צלחת. מה עוד את יכולה לעשות איתו? אצלי אני אדגים לך מה אפשר לעשות מכלים שכביכול יש להם ייעוד מסוים, אבל אפשר להפוך אותם למשהו אחר. יש לנו פה כלי שהוא מעמיד בעצם לעוגות. כשאני ראיתי אותו, אמרתי, איך אני משתמשת בו לעיצוב שולחן? אז אמרתי, אפשר לשים פה פרחים. לקחתי את הצלחת הזאת, אני הופכת אותה משתי הצדדים. ואני ממלאה מים. כרגע התמקדנו במרכז שולחן, ולא בכל העריכת שולחן. רציתי לתת טיפ לגבי כלים. הרבה נשים גם אומרות, אין לי מספיק כלים, אין לי כזה שפע, מה אני יכולה לעשות? הטיפ שלי הוא, תפתחו את הראש ותפתחו את ארון הכלים. פתאום תגלו שדברים שחשבתם בצורה מקובעת, שרק לכך ולכך הם נועדו, תגלו עם קצת עומק ומחשבה, שבעצם אתם יכולים להשתמש בהם גם לצרכים אחרים. כשאני קונה לך מתנה, תמיד מסכן אותי לדעת באיזה צורה הכלי הזה יופיע על השולחן. אתה יודע, אחד האהבות הגדולות שלי זה ללכת לאנשים הביתה שאומרים, אין לנו כלים מיוחדים, אין לנו איך לעצב את השולחן, ולפתח להם את הארונות ולראות איזה שפע יש להם שהם אפילו לא חשבו שהם יכולים להשתמש בכלים האלו. אם אנחנו התחלנו עם סימני הקשרות אצל בעלי החיים, אז אולי נסיים עם שאלה למחשבה. יש שני סימני קשרות, הפרסת פרסה, ולעלות גרה. למה דווקא שני סימנים אלה מאפיינים בהמה טהורה?